בוא תראה אותה כל הכל. בוא נעשה את דבר. קח את הטלפון שלך אבל. איפה הטלפון שלי? לא החלטת לי בכלל. יאללה, אני אשתך המקום. דיבר איתי פה. הוא כבר התקשר. עוד לא נמצא בעצת. אתם זוכרים אותה מהבוקר? אתה טוב? נולדה אוכלוסייה חדשה בבת ים. שלום, נשים לך את המחליט. קח את הטלפון לצוף של מאור, סליחה. הנה הטלפון שלי פה. זה נקרא בבוקר שהוצאנו את זה. ג'ניה. אתה רוצה לקרב בין את ה... כן. הנה, נורית כתבת לך. נורית, את זוכרת אותה? נורית! מי זה רובו ישראל? רובו ישראל. בוא נסביר מזה. עד הבלון, בסוף הבלון, תני לו פעם פס אחד כזה, אתה יודע. אבל בשורש אין לך גוונים, אז תני לו קצת לחיכה, אם הוא לא יחנה.
נשים סרטון רגע. וזה נעים הוא זה. אוקיי, אני אגרבר אותה עכשיו. בואי, תחכי בואי. מה את אומרת? אבל את בהלם כאילו. מה? מה את אומרת? צריך להתרגל. מה? דרלה! ככה? גם איתך. איפה אני מתאר? אין בעיה. או בשים מסריח עכשיו. לא בא לי לשים את המראות. תראי, אני אוכל לעבור תנו רגע. תעזרי לי. תעזרי לו לתפוס כל המסכה, תעזרי תסתכלי אותי. אני חוזרת אליי, ביי. כן, אולי תזמין. לא תזמין על האש. אז תתקשו לאיזה זמן. מה אתה מזמין אתה? 3, מה הוא נתן? תראה שאכלנו יותר מדי בשבת. תזמין, אני יודע, קבב. קבב, שני בוא קבב, קבב, לא? טעים מאוד. טוב צופים, אנחנו אומרים לכם ביי ביי ביי. ניפגש אחרי צהריים עם ראש חדש.